כלום מתחת. מה? אין כלום מתחת, זה אף. פשוט אף. הם יגידו לך שערכת את זה. לא, לא ערכתי נראה את זה. לי סביבוניס יאבד. איזה קטע. כן, וואב לנו כבר כמה זמן? איזה מה הכישרנית? אוי, יפי, אתה רואה? כן, יש לנו מזל רע. אז בואו סתם צלם. הוא איבד את... מה אתה עושה? תראו איזה חמודה. תביא לראות. מה, זה וידאו. לא, אין מספיק כוח. בואו תסתכלו לקבוצה ש... איך קוראים לכם? רגע. לי? כן. אני אפילו לא הצלחתי להסתובב. חבר'ה, בואו תעזבו את זה רגע. יש לנו פה... מנצחים. בואו תפתחו טיפה. עכשיו בואו נראה איזה חומרים יכולים להשפיע על ה... שמתם עוד משקל? כן, קצת קטן. אוקיי. אז יש לנו נחושת, שלא משפיע. שום השפעה בכלל. שאין כלום מתחת. זכוכית. אין שום השפעה. יש. לא, אין השפעה, זה סתם נפל. האמת היא, לא... יש, בגלל הברזל מאחורה. יכול להיות. זה שוב. כן, נו, מה? הרמת את זה מהר מדי. אז, כרגע עוד שאתה מראים את זה? כן, אמרנו לך לאט. לא אוהב אותך. וואי! זה לחץ של הופעה. אנחנו לא לא רוצה להודיע. אל תסתכלו עליי. לא מצלמים אותך. הופה! מה זה דבר הזה? מה זה דבר? בסדר, בוא, תסגור. לא, אני אצליח. אוי, איבדת את ה... בוא נתת הטאץ'. הופה! רגע, הנה. הנה! אתה מצלם. הכל בגלל שאתה מצלם. סבבה לא רוצה. לצד שני. זה לא... הנה. הופה. הצלחתי. הנה. וגם. צח. עכשיו יש לך בול. מה? זה חוק מרפי. אוי. למה אתה צלם אותי? נראה לי שאתה הולך לצלם אותי. כי זה יותר מעניין את מה סביבן. נכון. אבל... הרבה יותר מעניין. סבא, סביבן יותר מעניין. הופה! אוקיי, בואו תסגרו את החזית. לא, רגע, מה? אתה רוצה תקנה אחד הביתה. כמה זה עולה? יש לי פשוט, מה שזה? כן, תבדקו באינטרנט. איך קוראים לזה? Magic UFO? מג'יק יופו. לא, ככה קוראים לזה באמת. איך הם קוראים לזה, כן. מה, מה תשקיע אותו? חבר'ה, בואו, תהיו.